לראות שאין הכרעה ברורה בראשונים בצורה ברורה. הם לא כתבו שהם אפילו נתנבלה מהיום ובהמה שלא הייתה מסוכנת. הם לא כתבו את זה בפירוש. גם הריף, גם הראש, לא כתבו את זה בפירוש. אבל מרן מדייק את זה מדבריהם. אחרי שהוא אומר, קודם כל, בשש סופרים אלך אחר המקל, יש לנו מחלוקת בגמרא, אבל תלך אחרי המקל, ממשיך מרן ומביא, אומר, הראש מביא את המשנה בשתיקה. הריף מביא את המשנה בשתיקה. אומר, אם היה בעיה של דווקא שהייתה מסוכנת מערב שבת, היו צריכים לומר את זה. אתה לא יכול לומר, בהמה שנתנבלה בשבת, תן אותה, מותר לחתוך אותה. אם יש לך כללים וסייגים, אם יש לך, אתה רוצה לומר, דווקא אם אתה מסוכנת, היית צריך לומר, דווקא מסוכנת. זה דיוק שמרן מדייק מהראש, מדייק את זה מהריף, וכך מרן פוסק את זה להלכה. הטור, אמנם, משמע ממנו פה אצלנו, שאין שום בעיה, אפשר בצורה הזו, גם כן, אפילו הייתה, אבל מרן מביא מלכות יום טוב, ששם משמע מהטור אחרת. אז אם כן, הוא אומר, הרי הטור לא כתב פה בפירוש, כי שמח על מה שכתב שם בהמשך בהלכות יום טוב. אבל, הוא אומר, אנחנו נצטרך למצוא טעם, למה הוא החמיר בזה. דהיינו מרן, מרוב שמקל בנושא הזה, שאומר, בשל סופרים מלך אחר המקל, אנחנו צריכים סיבה, למה הטור החמיר ואמר שדווקא אם אתה מסוכנת, יהיה מותר לתת בשבת, אם לא, לא. אבל להלכה, כמו שאמרנו, אפילו אינה מסוכנת, היה מותר לתת בשבת, אין שום בעיה לתת את זה בשבת, וגם לחתוך, עוד פעם, כמה לחתוך? עד שיהיה ראוי לאכילה לאותה הבהמה. אם זה עוף, אפילו אל תיגע בזה, הכלב, תזרוק את העוף לכלב, הוא יטפל בזה, הוא לא צריך עזרה ממך, הוא לא צריך לחתוך כלום. לעומת זאת, אם זה בשר בהמה, זה גם תלוי, גם בבהמות זה תלוי. אם זה בשר של בהמה דקה, זה תרח. אבל אם זה בשר של פיל, בשר של איזה בהמה שהיא גסה יותר, בזה אתה חייב לבוא ולחתוך בשביל הבהמה, זה דבר שיהיה מותר לעשות את זה בשבת, כי אתה עושה את זה שזה יהיה ראוי לאכילה, אתה לא עושה את זה לפנק את הבהמה. היום, גם בזה, אדם שמגדל כלבים, מישהו נותן היום לאכול בשר לכלב, קונים לו אוכל מיוחד, יש לו את האוכל שלו, זה... ויטמינים אין לי בעיה, זה בסדר, אם כבר דואגים לו, אז עד הסוף. בסדר, אבל בגן, אני חושב שבגן חיות, אני חושב שבגן חיות שם כן, אם יש להם איזה בהמה שמתה, יש להם חיות שיוכלו את אותו הבשר, הם לא, לא, הם לא ילכו ויקברו את אותה הבהמה, חבל על השטח שהיא תתפוס להם, והם יעדיפו לטפל בה, לתת את זה, לחסוך בשר אחר שהם צריכים לתת, אם זה לתנינים או לדברים אחרים שיש להם שמה, שהם צריכים לתת להם בשר מדי יום ביומו. אז עוד פעם, באדם עכשיו עובד בגן חיות. מותר לו. מותר, לא דבר עכשיו על מסייע בידי עוברי עבירה, כי הם פתוחים בשבת. אמנם, עשו איתם הסדר טוב. הם לא מוכרים כרטיסים בשבת. לא מוכרים כרטיסים בשבת. הקופות של גן החיות בשבת סגורות. יש להם מכשיר אוטומטי, מי שרוצה קונה שם. אנחנו היינו מעדיפים שיהיה סגור לגמרי, ולא, יש שם עוד פעולות של חילול שבת. היינו מעדיפים שלא יהיה כלום. אבל זה בזמנו הצליחו קצת לשכנע אותם, הורידו את המלאכות של הפרסיה, מה שנקרא. כשאתה בא ופותח קופות בשבת, זה אתה מראה, אכפת לי מכלום. לא, קודם כל יש מנויים. מנויים, יש לו את הכרטיס. הוא לא צריך לשלם. גם מי שלא מנוי, הוא קונה במכשיר אלקטרוני. יש בחנייה או באיזה מקום שם, זה דיברתי פעם עם אדם בתוך הוועדה של שבת, אמרתי לו, מה גן חיות התנ"כי? הוא אומר, דווקא היה שיפור שם, אמרתי לו, מה השיפור? אז הוא סיפר לי את זה, שהם עשו את המכשיר הזה, מכשיר אלקטרוני שממנו קונים כרטיסים באופן אוטומטי, ואז זה כבר האדם שנכנס, הוא עשה את זה לעצמו. זה לא, אתה לא סייעת, לא עשית לו את זה. הלוואי שגם שם יהיה סגור לגמרי בשבת, שגם הם יקבלו חופש. לא ראוי. לא ראוי.
אתה הולך למקום, אנשים יסתכלו עליך בצורה לא טובה. גם יש שם עוד חיולי שבת מסביב, יש שם עוד בעיות מסביב, אם זה הרמקולים שמפעילים שם וכדומה, יש שם בעיות עדיין. זה לא הפך להיות המקום הכי קשה. מצד לראות בעלי חיים בשבת אין שום בעיה. זה עושה לך עונג, תסתכל, תהנה, אתה הולך אצל השכן שלך, יש לו טוקי מדבר, אתה הולך, מסתכל על הטוקי בשבת. אין איסור. אבל כשאתה הולך לגן חיות בשבת, שם זה לא ראוי, אפילו אם יש לך מנוי, או אתה יש לך שם מישהו שמכיר אותך, והוא יודע שיש לך מנוי ומכניס אותך בלי לדבר איתך, עדיין, מישהו יראה אותך שם, זה קצת לא ראוי. מה שנקרא, אב שמילתא, יבוא ויגידו, הנה, כל הדתיים אומרים לסגור את המקום, כל הדתיים אומרים אפשר לסגור את המקום, והם מגיעים בעצמם. כל מי שמגיע, מגיע ברגל. אפשר להגיע ברגל, למה? אם אתה גר ברמת שרת או בקריאת יובל, 20 דקות הליכה, 25 דקות הליכה, לא נורא. אפשרי. אבל עדיין, אפילו אם אני הייתי גר שם בגבעת מסועה או ברמת שרת או קריאת יובל, שזה לא רחוק, אני לא אגיד ללכת לשם בשום פנים ואופן, זה לא ראוי, כמו שאמרנו, זה בוודאי שאב שמילתא יש בדבר, אפילו דברים אחרים, אמרנו, אב שמילתא, אל תעשה. כל שכן פה, אתה תלך לשם, ואז אחרי זה, אתה יודע מה יקרה? יום אחד, יהיה הכשור דרה, ירצו להילחם לסגור את המקום בשבת. ואז יגידו, למה לסגור בשבת? חצי מהמבלים שלנו זה אנשים דתיים בכלל, שאין להם זמן אחר לבוא. מה תגיד אז? זה לא משנה איך הם נכנסים. בסוף, בשורה התחתונה, אתה, אם אתה לא תגיע לשם, המקום לא ייסגר. לצערנו, הוא לא ייסגר, כי המקום הזה, אנחנו לבד לא יכולים להכניע אותו. אם היינו יכולים לבד להחרים אותם ושיסגרו בשבת, היינו עושים את זה. אם עכשיו כל הציבור החרדי יחרים אותם, בגלל זה הם יסגרו בשבת, אז היה צריך הרבנים, היו עושים חרם, לא ללכת לגן חיות. אבל עוד לא הגענו למצב הזה. גם אם תאמר, אני לא עושה שום דבר, אני לא מקשיב לרמקו, לא עושה כלום. הם עושים את זה גם בלעדיי. אפילו אחי, יש בזה ודאי. לא, אני רוצה לברך על אפי. תלך ביום שישי או ביום ראשון? דווקא בשבת. אז אני אגיד לך משהו אחר. איך תברך על הקוף? כבר בירכת עליו. איך תברך על הקוף? כבר בירכת עליו. לא ראית את הקוף אף פעם? יש מחלוקת. יש מחלוקת. דעת סבא. כל 30 יום. אבל יש מהפוסקים, רגע, יש מהפוסקים שהחמירו פעם בחיים. על כל קוף, פעם בחיים. על כל פיל, פעם בחיים. כן, זה מחלוקת. אז לכן אני אמרתי לך, איך תברך? זה היה רק כדי להזכיר את המחלוקת הזו. דעת סבא, כל 30 יום, אז אפשר לברך על הפיל ועל הקוף. מי שרוצה להחמיר, גם כי השיטה השנייה, קל מאוד, תיקח איתך ילד, ותלמד אותו לברך משנה הבריאות. כשאתה מלמד אותו, מותר לך להזכיר שם שמיים, מותר לך להזכיר הכל, וממילא, או לימדת אותו, או באמת בירכת. לכאן ולכאן, אין בזה דין של ברכה לבטלה, זה גם פתרון, אבל שמתי לב משהו אחר שם. לפעמים כשאתה בא לברך, יש ריח. שים לב, מקום יש ריח רע. אסור לברך במקום שיש ריח רע. אם אתה מגיע... מתי היית שם? אני לקחתי את הילדים שלי ואני הרחתי. אז לכן אני אומר, צריך לשים לב, אני לא אומר לך ש100% יש ריח, תשים לב, תבדוק אם אין ריח, או אפילו אם יש ריח, תתרחק 400 במקום שקלה הריח, ותוכל לברך. גם כשמנקים, הבהמות והחיות עדיין לא למדו, לא כמונו. הם לא... לכן, אין מה לעשות, יש שם גם את הבעיה הזו של הריח. תשים לב, עוד פעם, אם אין ריח, אין ריח, אין בעיה, אני לא... רק אמרתי, הערה שצריך לשים לב אליה. אתה חיות, לא מקלחים בפעם, בכל חודש. אתה רוצה גם להביא להם שמפו?
אני לא יודע. אני לא יודע. יש חיות שבטוח שלא. יש חיות שבטוח שאף אחד לא מתקרב אליהם, לא לנמר ולא לאריה ולא... החתול מקלחים, לא יודע, זה תשאל שם, מה עושים בדיוק, מה לא עושים בדיוק, אני לא יודע. אני לקחתי את הילדים שלי לשם, ובאמת בירכנו. לימדתי את הילדים לברך את ברכת משנה הבריאות. זו ברכה שהם אף פעם לא הכירו. הם יודעים שהכל, הם יודעים בזונות, מה זה משנה הבריאות? לראות, לראות, צריך לראות, רק ראייה, ראייה. אפילו ממרחק, ממרחק, אתה רואה את הפיל, אתה רואה את הקוף, ממרחק, אין שום בעיה. לכן אמרתי, צריך להתרחק, ארבע, עוד מקום שקל להריח. גם אם יש ריח, צריך לשים לב, להתרחק. אם אני רואה קשת בטלפון, גם אני אברך, זוכר הברית? וברקים בטלפון, גם אני אברך? טלפון, דינו, כמו הקלטה, כמו סרט, דהיינו. אפילו אם אני רואה את זה בשידור חי. אני עכשיו אביא לך דוגמה. האדם יושב עכשיו ושומע את השיעור שלנו דרך הרשת. נכון? יש פה שידור. האם הוא מקיים מצוות תלמוד תורה? כמו מי שיושב פה או לא? יש לנו בלימוד תורה, יש לנו דרגות. הדרגה הכי גבוהה, אדם יושב ולומד, מוציא בשפתיו. אדם שיושב וקורא, מוציא בשפתיו, זה נקרא לימוד תורה. דרגה מתחת, אדם שקורא עם העיניים. יש כאלה, הם לא קוראים בפה. הוא... הם לא הזכירו כלום, אז לא משנה, אבל הוא עם העיניים קורא. זה דרגה שנייה. וזה נקרא עירור. עירור, יש מחלוקת אם כדיבור דמה או לא כדיבור דמה. מרן מתיר לפני ברכות השחר, בלכות ברכות השחר שם, מתיר ואומר, מותר להרר בדברי תורה לפני ברכות השחר. אם כן, זה לא נחשב תלמוד תורה. יש מצווה. ודאי שזה עדיף מכלום. אבל זה דרגה מתחת. במה דברים אמורים? אנחנו גם כן עוד מעט מתקדמים לחג הפורים, קריאת המגילה. אני יכול לשמוע מגילה דרך הטלפון? לא. אני יכול לשמוע מגילה דרך הרמקול? למה לא? אם אתה מוציא את הרמקול, אז זה סבא כותב, נכון, שזה כמו הצל של ההרים והצל של הסוכה, שם בגמרא. זה המכשיר האלקטרוני נקרא מברנה. מברנה זה מכשיר שהוא מקליט ומשדר מיידית. זה קיים בכל טלפון, בכל מכשיר שמשמיע קול, דהיינו, הרמקול שלנו, הרדיו, בסוף בהכל יש את המכשיר הזה שנקרא מברנה. פעם, כשהיית מדבר בשיחה לחוץ לארץ, היה נתק, זה לא היה מיידי. אתה מדבר ואז עונים לך, היה נתק. לפעמים בשידור, אגב, בשידור חי של האינטרנט, ופעם בדקתי את זה, זה חצי דקה הפרש. כמה? חצי דקה הפרש. לגרמים. בוודאי. אני מאמין שלאט לאט זה יצטמצם גם, אבל בינתיים זה היה חצי דקה הפרש. בזמנו, כשסבא היה דורש בלוויין, היה ערוצי הקודש, אתם זוכרים? היה כל האמת, כל הנשמה וכו'. היה את כל התחנות. היה כל התחנות. חלק היו שולחים שדרן משלהם, ששם טלפון משלהם בבית כנסת, ומשדר ישיר. חלק היו מתחברים על הלוויין של דר וסוחרת. מה שהיה קורה, היית פותח את הרדיו, מדליק כמה מכשירים, כל האמת, רבי חנניה בן הקשיא, וכל הנשמה התגדל והתקדש. איך יכול להיות? זה לא שידור חי. ולכן, דיינו, זה שידור חי, אבל לוקח פער זמן, ולכן אבא היה אומר, תמיד כשאתה שומע שידור ברדיו, כשאומר רבי חנניה, תכבה את הרדיו מיד. למה? דבר ראשון, זה הנקודה הזו, של אולי אתה עונה אחרי הזמן. דבר שני, יש עוד בעיה, לפעמים זו הקלטה. אפילו בדרך כלל מקומות זה שידור חי, אני אספר לכם מה שהיה עם אבא, מעשה שהיה עם אבא, היה משדר ברשת מורשת כל יום רביעי. היה פעם תקלה, היה שביתה של הטכנאים.
והם רצו לבוא, הטכנאים, הם היו נהנים מהשיעור של אבא. הם אהבו את אבא מאוד, הם רצו לבוא, ההסתדרות לא הסכימה להם. זה שביתה. טוב, הם התנצלו לאבא, אבל הם אמרו לו שברדיו לא השבידו את השידורים לגמרי, ישימו שידור ישן, שידור חוזר. אז אבא אמר להם, תחתכו, לפני שסיים תחתכו את הקדיש. שלא יהיה רבי חיים הקשה ויהיה קדיש, שיהיה בעיה, שלא יהיה בעיה כזו. אבל לפעמים, אני עכשיו בירחתי שהכל נהיה בדברו, אני תממן. נניח וזה משודר ברדיו, בן אדם גם כן יענה אמן, נכון? ואם זו הקלטה, על מה יענה אמן? לכן בזה צריך אדם לשים לב, כשיש את השידורים האלה, לנתק אותם מיד שמתחיל הקדיש, זה הכי טוב, לא להסתבך במחלוקת, ברגע שזה עובר את השיעור של שלום עליך רבי, גם אם נאמר שזה לא שלום עליך רבי, אין בעיה. אבל אתה צריך לומר אמן על מה אתה אומר? על הקדיש. מה, אם אני חצי דקה אומר אמן? אני עכשיו, הוא אמר, התגדל והתקדש מרבה כביכול, אני תאמן? בכלל הוא נמצא בתתקבל, בעל ישראל. אז על מה אני תאמן? איפה זה שייך? הרי בכל ברכה שאנחנו מברכים, למשל בחזרת השץ, הוא אמר, המחזיר שכינתו לציון, ואמר מיד מודים, אני יכול לענות אמן? ברגע שהוא התחיל את המילה ברכה הבאה, אני לא יכול לענות אמן כבר. הוא בקדיש אותו דבר, והוא המשיך הלאה. אז איך אני אענה אמן אחר כך? ולכן אבא היה אומר, בכל התחנות, אומר, אנחנו לא יודעים עכשיו מי בדיוק, מי לא, קשה מאוד לדייק בדבר, ולכן לחבות את זה, זה עדיף, זה הכי טוב, כך ראוי לנהוג ולעשות. אותו דבר, גם לגבי, היום השתכללנו, היום זה לא רק שמע, היום זה גם צפייה. אתה יכול בשידור חי לראות מכל מקום בעולם, משדרים לך, ואתה רואה שמראיינים בן אדם. אתה רואה, מראיינים אותו מניו יורק. שואלים אותו, הוא עונה, מיידית. תגיד, הנה, הוא עכשיו אמר, הוא עכשיו בערך שהכל נהיה בדברו. אני רוצה לענות אמן. בשום פנים ואופן, אסור לענות אמן בדברים כאלה. למה? זה בדיוק כמו שתיקח קלטת. מה אכפת לי אם זה קלטת שהוקלטה לפני שנייה, או קלטת שהוקלטה לפני שעה, או לפני שנה, או לפני 10 שנים. ברגע שזה קלטת, זו קלטת. אותו דבר, גם מה שאתה שאלת, אני רואה קוף בטלפון, אתה רואה תמונה של הקוף, זה לא עוזר. צריך לראות את הקוף עצמו, עליו תקנו את הברכה. צריך לראות את הפיל בעצמו, עליו תקנו את הברכה. מצד שני גם הפוך, אם ראית את הקוף בטלפון במשך 30 יום, והגעת לגן חיות וראית את הקוף, אנחנו אותו דבר, אני תכנס את זה לכמה נקרא. אדם קרוב לברן, זה סבא היה מכריז. זה סבא היה מכריז כל שנה בקריאת המגילה. הוא אומר, מי שלא שומע אותי בלי המיקרופון, שילך מפה. אבל מי ששומע גם בלי המיקרופון, המיקרופון לא מפריע. למה? סבא טוען, נכון שזה מפריע, נכון שזה מפריע, אבל עדיין, סוף כל סוף, אתה כן שומע, אתה כן שומע את הקול האמיתי של האדם. רק מה? אתה שומע את זה במקביל עם המיקרופון, אתה לא יודע לזהות מה הקול שלי ומה הקול שיוצא מהרמקול. אבל אתה כן שומע. כי לא היה לי שומע. כן, זה סבא מוכיח מלכות... אתה מדבר, פתאום איזה רעש, הוא לא שומע. אז הרעש מפריע, הוא לא שומע. אתה לא נגיד מפריע על הקול של האמיתי. אתה אומר סוף כל סוף, בזה ששומעים את הרמקול, זה מחליש את הקול שלי, האמיתי. כמו רעש אחר, כמו רעש אחר. זה אם אני עכשיו אקח ואשים פה ברמקול, לצורך באותו ווליום, שיעור אחר, ואני אדבר, ישמעו אותי או לא? אני אביא לך דוגמה אחרת. כשאני מדבר במיקרופון ומישהו שואל שאלה, שומעים אותו או לא שומעים אותו? שומעים, אבל אני מדבר במיקרופון. אפילו אחי, אנחנו כן שומעים את הקול של האחרים. רק מה? במציאות הזו אתה לא יכול לשים לב אליה, זה הבעיה שלנו. שאנחנו לא יכולים לשים לב מה הקול האמיתי ואלא מה לא הקול האמיתי, כי זה בא במקביל. הקול של יוסי כשהוא שואל עכשיו שאלה, זה יהיה אחרת, כי הוא קול שונה. הקול שלי הוא לא קול שונה. זה הבעיה, ולכן זה מה שסבא פסק. אמרנו שכל זה יהיה טוב חוץ ממכשירי שמיעה. אמנם סבא כותב שגם מכשירי שמיעה זה יהיה אותו דין,
אבל במכשירי שמיעה יש כמה סוגים. יש את המכשירי שמיעה שנכנס כעין צינורית לתוך האוזן וזהו. זה לא אוטם את האוזן לגמרי. זה בסדר, אין בעיה. הבעיה היא שיש מכשירי שמיעה שהם עם פלסטיק שאוטם את תוך האוזן. ושם, אם אני מכבה את הבטריות... כמה? חצי דקה הפרש כמה? הנה, אתה רואה שם מדבר ואני לא דיברתי. זה חצי דקה הפרש, זה בערך הפרש. שם זה אוטם את האוזן לגמרי, הפלסטיק הזה של המכשיר שמיעה, הם לא שומעים כלום ברגע שאתה מכבה את הבטריה. זה לא אותו דוגמה כמו המיקרופון ושאני מדבר במקביל. שם זה רק המכשיר שמיעה, זה אוטם לגמרי את האוזן, לא שומעים כלום בלי זה. אם כן, לפי זה, המכשירי שמיעה האלה בעייתיים, אותם האנשים שיש להם כאלה מכשירי שמיעה, אין להם תקנה, לא לתקיעת שופר ולא לקריאת מגילה. קריאת מגילה הוא יכול לקרוא בעצמו, הוא יכול לקרוא בעצמו. אבל בתקיעת שופר, אם כשהוא מוציא את המכשיר שמיעה, הוא ישמע, אפילו חלש, אבל הוא ישמע, שיוציא את המכשיר שמיעה. אבל אם גם כשהוא מוציא את המכשיר שמיעה, השמיעה שלו כל כך גרועה שהוא לא שומע כלום, אפילו אם היא תוקע לו בתוך האוזן, בטור. אין לו בעיה. אמרתי מאבא, אבא אמר שהכי טוב, אבא אמר שהכי טוב. כן, כי שומע כעונה, כי שומע כעונה. שומע כעונה יש לך, כשאני מדבר יש לך שומע כעונה. אבל כשאתה שומע בהקלטת שלי, אין שומע כעונה. נכון, בבורחוב, הקול של אבא היה קול חלש. ופעם היה עליו השלום, ברוך בן יהודה, כשאבא דיבר בנושא, אז הוא אמר, רגע הרב, אני אכבה את המיקרופון והרב ידבר, נראה עד איפה שומעים. ובסוף הבית כנסת לא כל כך שמעו את אבא. אז אבא אמר להם, יש לכם שתי בעיות, קודם כל בסוף תמיד אפשר לדבר וכו'. בנוסף, אתם גם לא מקיימים שומע כעונה, אתם דרגה מתחת, ולכן תשתדלו להתקרב, תתקרבו. ואתם יודעים מה קרה? כולם ישבו לשבת אותו דבר. זה עוד פעם, זה לנצל את הזמן, לנצל את הזמן על ידי שמיעת שיעור תורה. אני עכשיו שוטף את הבית ביום שישי, אני לוקח ושומע ברדיו את הרב רוזנבלום שמדבר את פרשת שבוע. אני אוהב אותו מאוד, אני שומע. אני מקיים מצווה, אבל ערעור, ערעור, לא דיבור. כדי לקיים לימוד תורה אני צריך לחזור אחריו מילה במילה. זה לא שייך, אבל עדיף שיהיה לי ערעור בדיבור תורה, בדברי תורה, תוך כדי שאני שוטף את הבית, מאשר שום דבר. מה עדיף? שיהיה לי מוזיקה ברקע? עדיף דברי תורה. פה הכי טוב. הכי טוב, הכי טוב, אדם שיושב ולומד זה שומע כעונה. אדם שיושב ולומד עם חברותה. החברותה מסביר הוא מקשיב. זה אותו דבר כאילו הוא קורה. אין בעיה, זה שומע כעונה. אבל כל זה, כשזה לא דרך המברנה. אנחנו, כל המכשירים שיש לנו, זה נחשב המברנה. טוב. נמשיך הלאה, אין חותכים שחת פירוש, יהיה רק של תבואה שנקצר טרם שנתבשלה תבואה וחרובי לפני הבהמה בן דקה מנגסה, משום דלא חיתוך נמי חזה לאכילה. המשנה בשבת קופנון אי עמוד א' אומרת לנו, אין מרסקים לא את השחת ולא את החרובי לפני הבהמה בן דקה בן גסה. מסבירה הגמרה שם ואומרת, משום שרבי יהודה סובר ששבוי האוכלה שווינן, מתרח באוכלה לא תרחינן. השחת הזו, מה זה שחת? תבואה שלא הביאה שליש. לא, הקש זה... זה אחרי שגדל, באו וחתכו והפרידו את המוץ מהקש. אבל השחת זה תבואה שלא הביאה שליש. מגדלים את זה, חבל לגדל כל הזמן את כל הגידול המלא. מספיק לי חלק כדי שהבהמה תאכל את זה, זה עדיין רך, עדיף לי. השחת הזה אסור לחתוך אותו לפני הבהמה, למה? הוא בעצמו רך. למה תבוא ותחתוך? אותו דבר גם החרובים. אל תבוא ותחתוך את החרובים לפני הבהמה, למה? ראוי לה לאכילה, אם את צריכה לאכול את זה, כמו שהוא חרובים, כשנפלו מהעץ עכשיו הם רכים. אבל לפעמים אתה מקבל אותם, כשהם היו הרבה זמן, הם כבר קשים. זה משהו אחר. וזה עוד פעם, גם בזה, אם אנחנו הולכים לפי הטעם הזה, של שבוי האוכלה משווינן, מתרח באוכלה לא תרחינן, גם בזה אנחנו נאמר את אותו כלל. הבהמה יכולה לאכול את השחת, אסור לחתוך. יכולה לאכול את החרובים, אסור לחתוך. לא יכולה לאכול, אין ברירה,
אני אחתוך בשבילה כדי שזה יהיה ראוי בשבילה לאוכל. למה אומרים שהחרובים לא טובים לקיבה? חרבות לקיבה כתוב. זה משהו אחר, זה בדיוק. זה גם טעים. זה כמו הקליפה של האפרסמון. זה באדם. דברים, קודם כל, כל מה שכתוב בגמרא להיום לא בטוח זה קיים. דהיינו, יכול להיות, השתנו התוואים, בהרבה דברים אנחנו רואים השתנו התוואים. אז גם בזה צריך לבדוק. מעבר לזה, אנחנו מכירים, זה לא רק חרובים, בננות. מי שיוכל כמה בננות, מה יקרה לו? היה עושה עצירות, היום כבר לא. מה, אבל לא, זה דווקא. ילד שיש לשיסון, נותנים לו בננה. אורז, זה דברים, ואין אלו, יש דברים, יש דברים שיש להם את הטבע שלהם, אותו דבר גם פה. עכשיו, לקחת קצת לאכול, לא קרה כלום. עכשיו מדברים תמיד, זה אל תאכל הרבה. אתה רוצה אחד פעם, ולא קרה שום דבר, הכל בסדר, אפשר, תאכל, אם אתה אוהב את זה, תאכל אחד פעם, והכל טוב, תברך את בורא עולם, אין שום בעיה. הדברים האלה תמיד אנחנו אומרים, לא לאכול הרבה. שחיינו, למה לא? למה לא, בעיה, אתה שמח בזה, אתה אוכל את זה, למה לא? אבל צריך בשחיינו לאהוב את הפרי. שתהיה בטוח. אם אתה אוהב את החרובים, אין בעיה. זה גם עוד בעיה, שזה, השאלה אם זה של השנה או שזה בא מ... אני לא יודע. אני לא אוכל חרובים, אני לא יודע להגיד לך. בתמרים אני יכול להגיד לך אם זה טרי או לא. הצהובים. בתמרים, לא רק צהוב. גם החום, גם המג'ול. גם המג'ול, שאתה מקבל אותו בערב פה, ערב ראש שנה, אתה רואה שהוא טרי. אז זה לא אותו טעם כמו שאתה אוכל עכשיו. משהו אחר לגמרי. אתה מרגיש את ההבדל בפרי עצמו. זה לא אותו דבר. אבל, טוב. זה לגבי שהחיינו, צריך לסמוח, זה כבר משהו אחר. והמנהג שלנו, אפילו על תמרים שיש כל השנה, בגלל שכשזה מגיע, זה טרי יותר, טעים יותר, זה משהו, זה כן. אבל יש לנו היום הרבה דברים שכבר אין שהחיינו. תפוח כבר אין שהחיינו. תפוז, יש הבדל בין תפוז חדש לתפוז ישן? שמוציאים אותם מהקירור, יש הבדל? מה? אני לא מדבר על הצבעים, אני מדבר על טעם, בטעם, יש הבדל? בדרך כלל היום את התפוזים מקפיאים הרבה בגלל המיצים, ולכן אני חושב שגם בזה כבר כמעט ואין לנו את הברכה של שהחיינו. בירקות פעם גם כן היה שהחיינו. היום כבר לא נשאר. היום מגדלים את הירקות כל השנה כולה, יש לך הכל, יש לך עגבנייה, מלפפון, פלפל, קיץ, חורף. יש לך הכל תמיד. אין, לא קיים. אנחנו הרבה דברים שאין לנו. יותר מזה, תפוחים. בכלל לא בטוח שמה שאתה מקבל עכשיו זה מה שגודל. יכול להיות שקיבלת מהקירור. זה שאי אפשר להקפיא אותם, לשים אותם על זה, האנה, כמו קוראים לזה. לא, האנה זה משהו אחר. זה חייב להיות... זה תפוח אנה, אבל כמה יש אותו בשוק? קצר. הוא לא שורד. אין אותו. זה משהו אחר. אבל מעבר לזה, שאר התפוחים. אמר לי פעם אחד שיש לו בשוק הסיטונאי. הוא אומר, אני אגיד לך יותר מזה. הוא אומר, אתה מקבל עכשיו את התפוח הזה שקיבלת עכשיו, הוא מכירו. הוא אומר, את החדשים שמים. הוא אומר, ישן בשביל חדש שיוציאו, ככה עושים תמיד. טוב, נסיים את ההלכה שלנו. כמו שאמרנו, גם כשאנחנו מתירים לחתוך את החרובים בשביל הבהמה, אם זה קשה לה, עוד פעם, שלא יהיה דק. אסור דק, אם זה לא לאלתר. אם זה לאלתר, מותר אפילו דק. אם זה לא לאלתר, צריך לחתוך את זה חתיכות גדולות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.